שלום וברוכים הבאים לטיץ' מאמיר, קצת פרטים עליי, קצת פרטים על המקום ואיך הדבר הזה עובד. אז בעצם, אני מהנדס, אני בוגר הטכניון, למדתי בתיכון איזה 40 יחידות מתמטיקה, פיזיקה, אלקטרוניקה, ויש לי גם תואר שני. כשאתה לומד כל כך הרבה, אתה בעיקר יודע איך ללמד בצורה יותר טובה. היום אני מרצה במכללות למתמטיקה, פיזיקה 5 יחידות, במכינות להנדסה, גם כאן ממש ברופין קרוב אלינו, ואת כל הכלים האלו אני מביא כאן למרכז למידה. איפה הקושי הגדול של התלמידים האלו? א', קשה להם מאוד לשבת בבית, יש המון הסחות, מאוד קשה להם לבוא ולהתרכז. מה אנחנו עושים כאן? אנחנו בעצם לוקחים הרבה זמן יחסית, זה יכול להיות אפילו 3 שיעורים ברצף לתלמידי התיכון, נותנים לילד גם המון תיאוריה, עוטפים אותו במעטפת מקצועית, אבל אנחנו גם נותנים לילד להתמודד לבד. הם מאוד בורחים מהדבר הזה. תלמיד מגיע לכאן, נניח בתיכון, 2.5 שעות. יושבים על נושא מסוים, מפרקים את הנושא המסוים, ונותנים לו גם ללמוד לבד. ככה עם הזמן מקפידים על הגעה פעם בשבוע, פחות או יותר, ואז מצליחים. חשוב לי להסביר לכם איך זה עובד, אז בואו איתי. כאן במרכז הלמידה, באמצעות הטאבלטים, אני בעצם ערכתי את השולחן במרכאות של כל התכנים הקיימים, מרמת יסודי ועד רמת תיכון, מתמטיקה, פיזיקה, 5 יחידות לימוד. מה קורה? הלמידה היא למידה פרטנית. כל תלמיד מתקדם בקצב שלו ולומד את התוכן שלו. אנחנו קודם כל באים, מפרקים את הנושא, דף ועט, מסבירים את התיאוריה. נותנים לילד גם תרגיל, אולי תרגיל ראשון, פותרים ביחד איתו, ולאחר מכן אנחנו נותנים גם לילד להתמודד לבד. משחררים אותו. יחס החניכה כאן של המורים, זה מורה, כולל אני כמובן, על כל 3-4 תלמידים. זה יחס מטורף. בעטיפה מקצועית של 2.5 שעות, אנחנו בעצם משפרים את יכולת החשיבה של התלמיד כל הזמן, לשים לב מה הוא מפספס בנתונים, ומה הבעיה בגישה שלו לפתרון. כל תלמיד עם הצורך האישי שלו, וככה זה עובד. אם מגיעים פעם בשבוע למתמידים, אין שום סיבה בעולם שתלמיד לא יצליח, ויצליח בגדול.